שלום לכל הצופים. ראשית אני רוצה לפתוח במילות תודה לכל התורמים היקרים שהתנדבו ובאמת חילצו מותניים כדי לשפר את הערוץ על העשור, ותרמו מכספם ומכישרונותיהם כדי לשפר גם את הגרפיקה ואת העיצובים. זה לא מובן מאליו. אני חושב שהרבה אנשים היום מעוניינים באמת לדעת את התכנים שאנחנו מעבירים, אבל לא תמיד הם יכולים לשמוע כשזה באיכות לא הכי מתאימה. אז קודם כל תודה רבה לכל התורמים היקרים ולכל הכישרונות הצעירים. אני מודה לכם. אני רוצה לפתוח כאן בהרצאה הזו דווקא פנייה לכל החברים המכונים בשם קונספירטורים. ברור שאנחנו לא קונספירטורים, אנחנו חושפים קונספירציות, ולמעשה אנחנו חושפים את האמת, את קשירת הקשר שמתנהלת מתחת לפני השטח. אבל המסר שאני רוצה להעביר לכם, חברים יקרים, חושפי האמת, היא אחת. אנחנו מעוררים את האנשים לראות את הסכנות שעורבות בפתח לאזרחים, וכשאנחנו עושים רק את זה, אנחנו בעצם מעלים את סף החרדה ומציפים את זה, ומעלים את זה לרף כזה, שאם אנחנו משאירים את האנשים כך, שם, אז אנחנו משאירים אותם בבעיה. אנחנו רואים לאנשים להיות חרדים, ומפני הסכנות, ובעצם מה שנותר להם לעשות זה ללכת לפסיכולוג או לפסיכיאטר או להישאר עם חסרי אונים אל מול הבעיה. לכן זה לא דבר נכון. הדבר הנכון הוא, כשאנחנו בעצם מעוררים, אנחנו צריכים לקחת בחשבון שאנחנו צריכים לעשות התמרה ולהמיר בסופו של דבר פחדים וחרדות באמונה וביטחון בהשם. אנחנו צריכים להוביל את האנשים לפתרון, ויש פתרון, והפתרון חזק יותר מהבעיה. יש את הקדוש ברוך הוא, צריכים לדעת שהגאולה בפתח, ואלה רק, אלה תהליכים וצירי גאולה. ולכן כל חושף אמת שמותיר את הדברים כפי שהם, בעצם משחק ישר לידיים של הקבל, ישר לידיים של ממשלת הצללים שהייתה רוצה, אנשים יהיו מבועלים וחרדים. ומפוחדים, וכך הם יותר נשלטים. אז הדבר ראשון שאנחנו צריכים לעשות זה לדעת שהמטרה היא בסופו של דבר לא סתם לעורר, אלא לעורר ולהאיר ולהתמיר ולכוון לכיוון ציפייה לישוע, לאמונה בקדוש ברוך הוא, לתשובה, לגאולה, ושהוולד עצמו, כפי שאמר, אני תמיד אומר, הוולד עצמו זה הגאולה בעצמה. וכל התוכניות, תוכניות הרשע, של ממשלת הצללים, בסופו של דבר זה אולי השיליה והשפיר, אבל זה לא, ואולי צירי הגאולה, אבל זה לא הוולד עצמו. אז העיקר זה להתייחס באמת בצורה גם אופטימית, ולחכות ולצפות ולייחל. ציפית לישוע, זאת שאלה ששואלים כל אדם שעולה לבית דין של מעלה, כי זה חלק אינטגרלי מהגאולה בעצמה. דבר נוסף, אני שומע הרבה חושפי אמת, או כפי שמכנים אותם בציבור בטעות קונספירטורים, שאומרים, אנחנו הריבון, אנחנו הריבון, ואנחנו נחליט ולא הממשלה תחליט. אז אני רוצה לומר לכם, אנחנו לא הריבון. הריבון זה הקדוש ברוך הוא, ורק הוא הריבון, וכאשר אנחנו מתאגדים סביב כוחי ועוצם ידי, כי אנחנו הריבון, זה מועד לכישלון. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו צריכים להבין שאחדות בעם ישראל, בעם היהודי שקיבל תורה בסיני, היא תמיד תמיד סביב האמונה, סביב הקדוש ברוך הוא, סביב הריבון האמיתי. אנחנו אומרים כיהודים, אפילו אנשים שמסרו נפשם באושוויץ ובכל מיני מקומות במשך ההיסטוריה, חרפו נפשם על קידוש השם, ברגעים האחרונים לפני מותם, שמו את היד על העיניים וצעקו שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד.
הקדוש ברוך הוא אומר, ומי כעמך כישראל גוי אחד בארץ. כשאנחנו מייחדים אותו, הוא מייחד אותנו. ואחד ועוד אחד, כפי שאתם מבינים, זה לא שתיים, זה אחד בגימטריה, זה הערך המספרי שלו, 13, ועוד אחד, מי כעמך כישראל גוי אחד בארץ, הוא מייחד אותנו, אנחנו מייחדים אותו, שמע ישראל השם במקום השם אחד. 13 ועוד 13 זה 26, זה מניין שם הוויה, י' כ' ו' כ'. זאת האהבה השלמה, זה החיבור הנכון של האנושות עם האלוקות דרך נשמת כנסת ישראל, דרך מעמד הר סיני אנחנו רעדים. כפי שאמרתי ושאני תמיד אומר, אנחנו מחויבים לו בברית, לקיים תורה ומצוות, והוא מחויב לנו להיכנס להיסטוריה, כשאנחנו מקיימים את הברית, להיכנס להיסטוריה ובכוחו הגדול, לשנות את הזווית של ההיסטוריה מהשמדה עצמית לגאולה וישוע. אז אנחנו לא הריבון, הריבון זה הריבון, זה הקדוש ברוך הוא. עוד דבר לכל החושפי האמת, כשקוראים לצאת להפגנות, צריך לדעת שההפגנות, למעשה זה לא... אם אנחנו באים ומפגינים כלפי השלטון, אנחנו בעצם מצפים ממנו שישתנה או שנה החלטות או שנה את חוקיו ומשפטיו. אבל כל חושף אמת טוב יודע שבעצם מדובר כאן בממשלה מסונדלת שמקבלת הוראות מנוכרים וזדים ארורים מחוץ לתחומי מדינת ישראל. מה-CFR ומכל מיני מקומות אחרים, הבילדרברג, ממשלת הצללים העולמית, ומשתמשים במערכת החוק והמשפט בישראל כדי להוביל מהלכים פה ושינויים כאן בתוך מדינת ישראל. ההפגנות שיעשו, בדרך כלל אפשר ללכלך אותם על ידי מושתלים בתוך ההפגנות הללו, אם הם באמת גדלים לממדים שהשלטון חש מאוים. ואז מה שקורה זה שפשוט מאוד הופכים אותם לאלימות, ואז יש לגיטימציה להפעיל כוח ואכיפה יותר ודיקטטורה יותר ולהוביל יותר לאכיפה כפייתית. אז לכן זה לא פתרון. השאלה היא מה הפתרון? אז מה נעשה? נצפה לישועה, נחזור בתשובה, זה הכל רוחני, ומה עושים, איפה ההשתדלות היותר פיזית, היותר גשמית בתמונה? התשובה היא שלמעשה אנחנו צריכים באמת לעורר את עם ישראל, את שרי ליעקב ממנה יבשה, עם ישראל בתרדמת, הוא לא מבין את גודל הסכנה, ולמעשה גם מרדימים אותו. והתקשורת והפייק ניוז בתקשורת בעצם גורם לתרדמת. אנשים בטוחים שהכל נעשה לטובתם והכל נעשה, ולמעשה מה שקורה זה שהם נמצאים במצב של שהם לא מבינים את מה שמתרחש סביבם. לכן צריך להעיר אותם, כי ברגע שעם ישראל יודע שהוא נמצא ושרוי בצרה, אז את צרה היא ליעקב, אז ממנה יבשע. כי אז עם ישראל מרים את העיניים לשמיים ומתחיל להתפלל ולהתאחד כשישנה צרה. וישנה צרה. הנקודה היא שמה שצריך לעשות זה כן עצרות תפילה, זה כן עצרות תשובה והתעוררות וחיבור של עם ישראל לקדוש ברוך הוא. הפנייה כאן היא לא פנייה לשלטון, היא פנייה לבורא עולם כדי לבטל גזרות. והפנייה כאן היא לעם, וכדי להתעורר ולשוב ולשורשים, ולקדוש ברוך הוא, ולזהות היהודית. לכן, כפי שאני מדגיש, העם, אנחנו לא הריבון, הריבון זה הקדוש ברוך הוא הריבון, ולמעשה מה שצריך לעשות זה לעורר לעצרות תפילה, ולעצרות זעקה, לתשובה, ולזהות היהודית. אני רוצה להדגיש ש אולי אני כן אגע בנקודות, כיוון שאני כן אשאל ושואלים אותי הרבה שאלות, אז אני ידבר על
קצת על החיסונים ועל הקורונה ומה זה בדיוק, כי אנשים שואלים שוב ושוב וכאילו לא ברור להם, אבל האם מדובר בקונספירציה, האם זה אמיתי, האם זה לא אמיתי, האם יש קורונה, אין קורונה. למעשה, אני רוצה להתחיל כך. בשלישי לשביעי 2020, כתבה מאת מירב ארלוזורוב, היא כותבת אינפורמציה שהיא מקבלת מ-The Marker, והיא כותבת ככה, סיגל סדסקי, משה בר סימנטוב וגרטו, שלושה שהתנגדו לביצוע בדיקות. הם התנגדו לביצוע בדיקות, היא כותבת כי הם ידעו שכושר הביצוע של הבדיקות הללו הוא אפסי. אז לכן הם בחרו במדיניות של הטלת סגר כללי וממושך. בואו נזכיר לרגע שגם סדצקי, גם בר סימנטו וגם גרטו, שלושתם, הם בעצם בוגרי הקרן, קרן וקסנר, והם גם כן לא עושים את מה שעולה בדעתם, הם מקבלים הוראות ממשרד הבריאות העולמי, וכמובן נתניהו, הרבה דברים נעצרים אצל נתניהו, הרבה תוכניות, הרבה דברים נעצרים שם, וכמובן שהוא מקבל גם כן הוראות והנחיות מה-CFR, ואין ספק שיש פה גם מדיניות של וידוי ביצוע של ה-CIA בתוך ישראל. לכן, כפי שאמרתי, הטלת סגר כללי וממושך הייתה הבחירה של ראשי משרד הבריאות. אבל הטלת הסגר הכללי בעצם משבית את המשק. תארו לעצמכם שבמפעל אחד יש פתאום חולה קורונה, או גם מישהו שהתגלה כחיובי בבדיקות, ואז מפעל שלם נסגר לשבועיים, כי אותו חשוד במחלה או שיצא חיובי, שעה יחד איתם במפעל. אז נסגר עוד מפעל ועוד מפעל ועוד חנות ועוד, וכך מושבת המשק. למעשה זה גורם, זה אחד מהגורמים הישירים לקריסה כלכלית. להשבתת המשק, השבתת המשק בשלב אחד, קריסה כלכלית בשלב שלב מאוחר יותר. אז, אבל השאלה היא פה, מדוע באמת לדעתם של אותם האמונים על מערכת החינוך, מדוע לדעתם הבדיקות לא מדביקות? באמת מעניין, למה הם חשבו שהבדיקות לא מדביקות? אחד מכון ויצמן וכן פרופסור לס מסביר לכולנו שיש לכולנו קורונה לא פעילה. וככל שנבדוק יותר ויותר זה נגלה עוד ועוד אנשים חיוביים, וזה בעצם ים שאין לו סוף וגם לעולם לא ימלא. כך שאפשר להמשיך הלאה עם בדיקות, קורונה, להמשיך, לכולנו יש קורונה לא פעילה, ואז באיזשהו שלב אפשר להמשיך הלאה, ככל שנחפור יותר ונבצע יותר בדיקות, נגלה יותר ויותר. האנשים האלה הם בריאים לחלוטין, הם ללא סימפטומים, ובעצם הבידוד הוא רק משבית יותר ויותר את המפעלים ואת העסקים, ומוביל למשבר כלכלי חמור, שכנראה אין אפילו חזרה ממנו. ויותר מזה, ייתכן אפילו שאולם לא, לעולם לא יסתיים, עד לחורבן כלכלי טוטלי של מדינות שלמות, ושל אולי בכך להוביל לסדר עולמי. ייתכן מאוד שאולי בגלל זה נבחרה המילה קורונה להדביק לאותו וירוס מהונדס שבחרו באוואן להנדס אותו. המילה קורונה כנראה היא לא באמת המילה המתאימה לאותו איקס, לאותו וירוס. אבל יש עוד משהו שהייתי רוצה לומר לכל אותם חוקרי קונספירציות, ולומר, כשבאים ואומרים אין באמת קורונה, אז אין כלום. וזה לא נכון שאין כלום. זו גם טעות, כיוון שבאמת הם נותנים פה קרדיט לאילומינטי ולקבל שהם לא מסוגלים לעשות משהו. לא. בכל דרך, גם באמצעות קרינה ו-G5 וגם באמצעות שקלול וביוטכנולוגיה
ליצור וירוס קטלני, גם וגם בכל השיטות הם פועלים, הם לא פועלים בשיטה אחת. אלא מה שכנראה אותו וירוס הונדס בוואן עם סיפור כיסוי, כאילו מנסים למצוא פתרון ל-HIV, סיפור כיסוי, אבל בסופו של דבר המטרה הייתה דילול האוכלוסייה העולמית. אנחנו יודעים את זה מסיבה אחת, כיוון שיש לנו את המדען הצרפתי שקיבל פרס נובל בשנת 2008, שבעצם גילה את ה-HIV בשנת 2001, והוא טוען שהוא בודד את הווירוס הזה, את ה-X הזה, ומצא בו גרורות של HIV. ולפחות נאמר ש-HIV הוא כן יודע מה זה, כי הוא בעצם חתן פרס נובל שגילה את ה-HIV. לכן ברור שיש משהו שם. אבל אם זה קורונה, כנראה שזה לא קורונה. למה נבחרה המילה קורונה להדביק לזה? פשוט מאוד, מכיוון שקורונה באמת מדביקה מאוד. מכיוון שקורונה מאוד מאוד פופולרית, היא נמצאת אצל כל אדם, וכך אפשר להוביל למפולת כלכלית, ואולי לשינוי כלכלי בעולם, למטבע אחד, לשלטון עולמי אחד, ותמיד להמשיך לחפור ולגלות יותר ויותר ויותר, ולהשביט ולהכניס לסגר עוד מפעל ועוד מפעל. לכן אולי זה נבחר, אבל זה לא בגלל שזה באמת קורונה, זה משהו אחר, זה X, אנחנו נדבר על ה-X הזה, אז קורונה זה לא, זה שם מודבק. אגב, זאת לא טענה שאני טוען אותה, זאת טענה שנטענת על ידי גנרל רוסי, שהשם קורונה הוא בעצם לא מתאים, המטרה פה היא להוביל לסדר עולמי חדש. עוד נדבר על זה, אבל בהמשך. השלושה, גם סדסקי, גם משה בר סימנטו וגם גרטו, גם מקבלים הוראות מנתניהו, וכמובן ממשרד הבריאות העולמי, WHO, שאנחנו מבינים בדיוק את האג'נדה של ה-HWO, שמטרתו בעצם ליצור שינוי כלכלי עולמי, ודילול האוכלוסייה כחלק מאג'נדת האום, אג'נדה 21, וכמובן שכרגע הם מפעילים את אג'נדה 2030, שמטרתה היא לזרז את התהליכים, כדי להגיע כמה שיותר מהר ליעדים שהציבו בשנת 1992, כשמדינות העולם חתמו על אג'נדה 21. אנו מבינים שקורונה הינה חלק מתהליך הזירוז על מנת להגיע עד 2030 לדילול המבוקש ולעולם החדש שאותו האום מבקש ליצור. אז זה דבר אחד. האם זה צריך להדאיג אותנו? אנחנו כאנשי אמונה לא דואגים בכלל. אנחנו רק יודעים, מודעים, לא רוצים להיות אנשים בורים, פתאים, מולכים שולל, אבל אנחנו יודעים שיש לקדוש ברוך הוא תוכניות אחרות, הוא רוכב על הכל, רוכב ערבות שמו, וקדוש ברוך הוא רוכב על כל התוכניות שלהם, ומוביל למקום אחר לגמרי, כי את התוצאה הקדוש ברוך הוא מכתיב, ולא אנשי בלע או אנשי הסדר העולמי. כל פנים, אנחנו לא בגלל זה לא נדע מה הם זוממים, אנחנו כן נחקור את זה כדי לעורר גם את האנשים שלא קרובים לאמונה, להתעורר ולהבין באיזה עולם הם חיים, ועד כמה הפתרון הוא אחד, יחיד ומיוחד. צריך לחזור לאבא שבשמיים, להבין שהוא הפתרון ואין לנו מי להישען. מובן שנתניהו מקבל הנחיות מה-CFR, משרד הבריאות העולמי, WHO, מגמתם איננה טובת האזרח בישראל וגם לא בעולם, אלא יצירת עולם חדש שאותו הם מבקשים על פי הנחיות האום, אג'נדה 21, אג'נדה 2030 וכו'. אגב, יש גם את המסמך של האום, הכרזת מלחמה על האזרחים, אז אנחנו יודעים בדיוק שבאמת המסמכים האותנטיים שלהם מעידים עליהם, כך שאנחנו רק חושפים אותם ואנחנו לא טוענים דבר שלא קיים, אנחנו טוענים דבר שקיים, שמצהירים עליו במסמכים שלהם, וכנראה הציבור לא טרח ללמוד את המסמכים הללו לעומק, כפי שעושים חוקרי אמת. אז מדוע בדיקות הקורונה לא באמת בודקים? מדוע באמת חשבו במשרד הבריאות העולמי ובמשרד הבריאות ליצור יותר סגר? קודם כל זאת הייתה המטרה, ליצור סגר, ליצור שינוי כלכלי בעולם. אבל מדוע באמת יעילותה מפסית? מה יודעים הראשים במשרד הבריאות בישראל? התשובה היא, באמת קוראים קורונה למשהו שהוא איננו קורונה.
מטפלים בחולים כאלה, מדובר מטפלים בחולים האלה כאילו שמדובר בקורונה, ולמעשה נדרש טיפול אחר. ה-X הזה עדיין לא נחקר, וכשמתאים את הציבור או מתאים את הרופאים בבתי החולים השונים על ידי הנחיה של משרד הבריאות העולמי לטפל באותו X כקורונה, אז בעצם גורמים ליותר תמותה, ואולי זאת המטרה, כדי לדלל את אוכלוסיית העולם. לכן אותו X הוגדר כקורונה כשהוא בעצם לא קורונה, ולכן שיטת הטיפול היא בעצם גורמת, היא לא, שיטת הטיפול המותאמת לאותו X שהונדס בוואן, ולמעשה זה כשלעצמו פשע נגד האנושות. ה-X המהונדס בוואן איננו מדביק מספיק לדעתם, כשלעצמו, ולא לסביעות רצונם, ולכן צריך פייק ניוז ותרמית תקשורתית כדי לנפח את הנתונים, וכך יש הרמה לציבור באמצעות הפחדה, באמצעות קביעת מוות ועידוד לקביעת מוות קורונה, כמעט על כל מוות אפשרי. ישנם גם מסמכים שמראים ומעודדים לקבוע מוות כקורונה, גם אם זה לא קורונה. והסיבה היא לכך, מכיוון שאותו X מהונדס, לא מספיק כדי ליצור אפידמיה, כדי ליצור מגפה. ולכן צריך איפשהו גם לבחור את המילה קורונה, כי קורונה כן מדביק ומאוד פופולרי, ותמיד כשימשיכו לחפור אז ימצאו יותר ויותר, ואפשר להשבית את המשק כך וליצור שינוי. אבל עדיין צריך להבין שמדובר באיזשהו X שהוא כן, כן, כן גורם תמותה. אז מה זה באמת ה-X שנוצר ב-1? הרי בסופו של דבר אנחנו יודעים שאובמה נתן 3.7 מיליון דולר למעבדה ב-1, כביכול כדי ליצור פתרון HIV, אבל בעצם אנחנו מבינים מי זה אובמה, אנחנו יודעים לאן הוא שייך, לאותה ממשלת צללים שכוונתה היא כוונת אג'נדה שלה מובנת, דילול האוכלוסייה העולמית. כנראה שזה היה סיפור כיסוי. המטרה הייתה באמת, כפי שאמר אותו חתן פרס נובל צרפתי, שבודד את הווירוס וטען שיש שם גרורות של HIV, וממילא זה הוכחה שזה הונדס בידי אדם. כפי שטען גם כן הגנרל הרוסי. אז מה זה באמת אותו X שנמצא ב-1? אמנם המשהו הזה, יש בו גרורות של HIV, ואולי על אותו רצף גנטי של RNA, גם SARS ואולי MERS, אבל זה עדיין לא מדביק, ועדיין לא גורם לתמותה, כמו כדי ליצור בעלה עולמית, או אפידמיה, כן, מגפה, כפי שגילה המדען הצרפתי. מטרתו הברורה ליישם את האג'נדה 21 ו-2030 של האומות המאוחדות, כפי שניתן לראות במסמכי נאסה. אז מה זה בכלל וירוס? בוא נתחיל עם זה. מה זה וירוס? כדי באמת להבין מה זה וירוס, אנחנו יודעים שככל שמעלים את התדר, וככל שהשדה האלקטרומגנטי בכדור הארץ עולה, זה יוצר איפשהו הרעלה, כי זה חודר את גוף האדם, זה חודר לתוך התאים, זה חודר ל-DNA, ל-RNA, ובסופו של דבר, אתה פולט החוצה את הרעלה הזאת, את השברי RNA החוצה, וזה בעצם וירוס. אז ככל שמעלים את התדר, עכשיו מדברים על G5, אז כמובן שזה יכול ליצור הרעלה נוספת, וירוסים נוספים, או הרעלה הזאת היא בעצם יוצרת את הווירוסים. זה כבר דיבר על זה אודו שטיינר ב-1918, דיבר על זה שכאשר התחילו להשתמש בגלי רדיו ברחבי העולם, אז נוצרה המגפה הראשונה,
כתוצאה מהעלאת התדר ומקרינה, שדה אלקטרומגנטי, וכאשר שוב פעם במלחמת העולם השנייה, 1930, הוא השתמש ברדארים, אז שוב פעם העלו את התדר, ושוב פעם קרינה גבוהה יותר בכדור הארץ, ושדה אלקטרומגנטי גדול יותר, תדר גבוה יותר. שוב פעם זה גרם למגפה. גם ב-1968 התחילו לשלוח לוויינים לאלן בלט וסביב הארץ, ולמעשה מה שקרה זה ששוב פעם זה גרם למגפה, וכמובן שכרגע כשמרשתים ל-G5, או קיבלו החלטה לרשת את העולם ב-G5, ואת מדינות העולם ואת ערי העולם כערים חכמות ב-G5, למרות שאולי כרגע זה עדיין לא נמצא בכל הערים, או בונים רק תשתיות, אבל, או בחלק מהערים זה כבר כן קורה, אבל עד 2024 מדינת ישראל מתכננת להיות מרושתת בכל הערים בישראל ב-G5, וזה כשלעצמו בוודאי מעלה את התדר מתדר אזרחי לתדר צבאי, וכמובן שזה יגרום להרעלה נוספת ולווירוסים נוספים ולחודר את התאים, חודר את הצופן הגנטי, זה בסופו של דבר גורם לחלקיקי RNA, וזה גורם להרעלה בתאים עצמם, בגרעין התא, ויש פליטה של חלקיקי RNA. זה יוצר וירוסים חדשים כתוצאה מהרעלה הזו. אז זה גורם תמותה, הרעלה הזאת היא גורמת לתא לפלוט חלקים, כפי שאמרתי, מורעלים של RNA החוצה, שברים של RNA, וזה הווירוס, תוצאה של הרעלה סביבתית. הרעלה הזאת נעשית על ידי רמת הדרים ושדות אלקטרומגנטיים, שהקרינה חודרת פנימה אל תוך הגוף, אל תוך התאים, אל תוך הגנים וגורמת להרעלתם. בכל פעם שמעלים את התדר אנו גורמים להתפרצות אפידמיה חדשה, מגפה, כך זה בהיסטוריה, כך למדנו. אפשר לומר במילים פשוטות, גם כן את המילים זכרו ימות עולם בינו שנות דור ודור, לא רק לגבי, אפשר תמיד ללמוד מההיסטוריה, להסתכל אחורה ולהפיק לקחים, מערכת הפקת לקחים, כמו שעושים בכל תרגיל צבאי בסיכום תרגיל ולומדים ומפיקים לקחים, אותו דבר גם כן ההיסטוריה ומראות ההיסטוריה אפשר להפיק לקחים מהם. אז אנו גורמים להתפרצות אפידמיה חדשה, מגפה, ליצירת וירוסים חדשים שלא היו בעבר, ולפי גודל ועוצמת הרעלה, כך סוג הווירוסים החדשים שיווצרו, תוצאה ישירה של קרינה רדיואקטיבית. אבל עדיין זה לא אומר שבוואן לא לקחו וירוסים וניסו לצרף אותם או ליצור רצף גנטי של SARS, MERS, HIV שהונדסו בוואן, כי הייתה להם כוונת זדון בכל מקרה. זה לא יכול לבד להיות מדביק כל כך, כן, זה לא יכול להיות מדביק כל כך, זה לא יכול לגרום למגפה עולמית, אז לכן ההשתמשות במילה קורונה או הדבקה, וההפחדה, והפייק ניוז, והניפוח, וקביעת מוות שקרית, כל אלו, וגרימת סגר, כל אלו יכולים בסופו של דבר להצטרף, הרי בסופו של דבר, כפי שאמרתי, קורונה זה נבחרה בגלל שאפשר באמת להוביל לשינוי, כי זה בלתי נלא, ולכולנו יש את זה, וזה נמצא אצלנו מורדם או לא פעיל, ותמיד אפשר למצוא יותר ויותר אנשים שיש להם פתאום התעוררות של קורונה. זה וירוס פופולרי, שאולי ייתכן מאוד שאם זה רק קורונה, אז ויטמין C היה פותר את כל הבעיה. לכן דווקא התזמון, מעניין מאוד, אנחנו רואים את התזמון הזה של מנסים לרשת ב-G5, דווקא עכשיו, אנחנו נמצאים באיזשהו, העולם נמצא באיזשהו כביכול מגפה, ומה שיש לה, מה שיש כרגע לעשות זה בדיוק לנסות לקבל החלטה לרשת את הכל ב-G5,
התזמון הזה משכנע מאוד ומלמד מאוד שאודולף שטיינר צדק במה שהוא אומר, שזה בעצם יוצר וירוסים. הקרינה הזאת, ההרעלה הזאת יוצרת וירוסים, ויש קשר ישיר בין וירוסים ל-G5. לא דווקא ל-G5, בכלל לכל קרינה, לכל העלאת תדר או לכל שדה אלקטרומגנטי. שמרתי לכן דווקא התזמון מלא, כן, שהם מרשתים ב-G5 על מנת לשכנע, מספיק, זה מספיק כדי לשכנע שאכן יש כביכול מגפה עולמית ואכזרית, מפני שאותו X, אף שאינו ממית כשלעצמו, ואיננו מדביק, שאינו מדביק, הוא באמת ממית, אבל הוא לא מדביק, הוא לא מספיק לספק את הסחורה, אז צריך באמת, כדי לדלל את אוכלוסיית העולם ולכל שינוי כלכלי עולמי, ליצור סדר עולמי, צריך פייק ניוז, צריך הפחדה. מכאן הצורך לכנות אותו בשם קורונה, כן, מהידיעה מוקדמת שלכולנו יש קורונה, וזה ב-60 שנה האחרונות גם כן היה ידוע, זה לא דבר חדש, שזה בוודאי לא ייגמר לעולם, ותמיד, ועם המילה קורונה ועם טיפול כוזב, כשמטפלים כביכול בקורונה ולא ב-X הזה, שעדיין לא נחקר, אז בוודאי, בוודאי שזה יגרום לתמותה ויבוא להניב את התוצאות הרצויות שהם מתכננים של סדר עולמי חדש. אם נמשיך לקרוא לזה קורונה ונמשיך לטפל בזה כאילו זה קורונה, אנחנו רק נגרום לנזקים חמורים, לתמותה, מפני שכפי שאמרתי זה לא קורונה. מי שאומר את הדברים זה לא אני, יש פה איזשהו דוקטור, אני תכף אמר לכם בדיוק את שמו של הרופא, אבל הוא בעצם הקים את המחלקת טיפול נמרץ כביכול לטיפול בקורונה בניו יורק, והוא אומר את הדבר הבא, הוא אומר, אני לא יודע מה זה, אבל זה בוודאי לא קורונה. הוא מסביר את עצמו, הוא אומר, תראו, ברגע שהם, אני ב-30 שנים האחרונות עובד בבית החולים, יש לי רקורד של רופא מומחה, אני יודע מה זה נימוניה, מה זה דלקת ריאות. ברור לי שבדלקת ריאות באמת קשה לחולה לנשום מסיבה אחת, כיוון שהשרירים מתעייפים. כנראה יש כאב בלנשום כשיש דלקת ריאות, יש תחושה של חריפות, ואז פשוט מאוד השרירים מתעייפים, והחולה במצב של דלקת ריאות חמורה מתקשה לנשום ונשימה עצמונית, וצריך לעזור לו על ידי מכשירי הנשמה. אבל לא כך הם פני הדברים כאשר מדובר באותו איקס שמכונה קורונה. מגיעים אליי פציינטים, וכשהם יכולים למלא את חלל בית החזה כאוות נפשם, אין להם שום כאב בשרירים, זה לא דומה לנימוניה, לדלקת ריאות, והבעיה היא אחרת, שהם הופכים להיות כחולים, כאילו שמצאים בגובה באברסט, כאילו שחסר להם חמצן, וזה דבר שהוא שונה לחלוטין מקורונה. ואני יכול לומר לכם שזה בוודאי בוודאי לא קורונה, שזה משהו אחר שאני לא יודע מה, אולי צריך לחקור אותו, כך הוא טוען. ואני רוצה להוסיף שלמעשה, אם באמת, כפי שמתאר אותו, מתאר הדוקטור המומחה הזה, שבאמת הם הופכים להיות כחולים והם כאילו נמצאים באברסט וחסר להם חמצן, זה אומר שהחמצן הוא נספג בהמוגלובין שבדם, וזה אומר שהם פשוט נחנקים. אגב, מדלקת ריאות לא מתים כמו דוקים באמצע הרחוב. אני בעצמי שכבתי בבית החולים עם דלקת מאוד, ריאות מאוד חריפה במשך חודשיים בבית החולים. חשתי את החריפות, היה לי קשה לנשום, צעקתי עד השמיים מכאב כששכבתי בבית החולים כילד. וחוויתי את החוויה של דלקת ריאות מאוד חריפה.
עם 41 מעלות חום. למעשה, כשאנשים הולכים ומרגישים שהם יכולים ללכת ולתפקד ביום יום, והם הולכים, הלכו באורן לעסקים שלהם, ופתאום נחנקו למוות ונפלו כמו דוקים ברחוב, זה אומר שהם לא חוו את חוויית החריפות הזאת, אחרת הם לא נשארים שוכבים במיטה, הם לא חוו את החולי הממושך הזה. פשוט זה קרה פתאומיות. אז אנחנו מבינים שיש פה, שההמוגלובין באדם פשוט לא ספג את החמצן והם נחנקו. וזה אומר שזה X וזה לא קורונה. כך קובע אותו מומחה, אותו דוקטור אומר, אינני יודע מה זה, אך זה בוודאי לא קורונה. ואף אחד לא יכול לומר לי מה זה קורונה. הוא גם טוען שמי שנתן לנו הוראה לטפל בזה כדלקת ריאות לכל דבר ועניין, זה ההוראה של משרד הבריאות העולמי, של ה-WHO. אבל זה אומר שהם נתנו הוראה לטפל בצורה לא נכונה ב-X הזה, והם קראו לו קורונה בצורה כוזבת, והם נתנו הוראה לטפל בזה כקורונה, ומכאן גם נלמד שהבדיקות לקורונה לא בודקות את ה-X הזה, הן בודקות קורונה, ולכן זה לא הבדיקות, הן באמת, כפי שהבינו ראשי משרד הבריאות, הן באמת לא בודקות. היכולת שלהם לבדוק הם יפסית, כי הם בודקות דבר אחר, הם לא בודקות את הדבר הנכון. גם הגנרל הרוסי, כפי שאמרתי, מהקגב, אלוף משנה, מטה המודיעין הראשי של המטה הכללי, של הכוחות המזוינים, של דוקטורט ברוסיה במדעי הצבא והציבור, בשם ויס לויץ. הוא בעל תפקיד חוקר כללי, מוביל את המרכז למקרים אסטרטגיים צבאיים של המטה הכללי. ומה הוא אומר? הוא אומר, קורונה זה שם שגוי, זוהי תופעה כלכלית, כלכלית ולאומית של הנגיף, והנגיף הזה הוא שקר שצריך להעריך אותו. אז אתה צריך ללמוד מה זה בדיוק, אבל קורונה זה לא. זוהי פעולה אסטרטגית עולמית מתוכננת, כך צריך להבין את התופעה, זהו תרגיל עמדות פיקוד מאחורי הקלעים העולמיים, בבעלות של שליטה מוחלטת, המטרה היא שליטה מוחלטת על האנושות. זוהי נקודת הכתר הזה של הנגיף. כן? אנו פחות מאמינים שיש שטן, כך הוא אומר, אויב המין האנושי, אז הנה זהו השטן של העולם שמאחורי הקלעים, שמטרותיהם הם כספיות בצמצום האוכלוסייה העולמית, זהו רעיון של אנשים, של האנשים הללו, ותוכניותיהם לגבינו, האנשים הרגילים. מדובר בראשים שהם בערך כ-100 איש, אבל בשירותם עומדים מיליונים שמוצאים מהכוח אל הפועל את האג'נדה. מה גם, אם אנחנו רוצים לדבר על... אז זה בעניין הקורונה. הקורונה זה בעצם, אי אפשר לומר, אפשר לומר אין קורונה, אבל כשאתה בא ואומר אין קורונה, זה לא אומר שאין כלום. זה אומר שיש איזשהו איקס שהונדס, בכוונת זדון, כדי לדלות את האוכלוסייה, עם ביוטכנולוגיה באורן, ולא לתת להם קרדיט שבאמת אין כזה דבר, כי באמת יש כזה דבר, כי הם מספיק רשאים, ולא אומרים שאין, כמו שיש קונספירטורים אחרים שאומרים שאין, כפי שאמרתי. גם מעבר לזה, יש גם G5, גם קרינה, וגם. אם זה עובר ומדביק, לא, זה לא כזה מדביק. לכן הם נאלצו לנפח נתונים וליצור את הכזב הזה התקשורתי. ואגב, צריך לדעת שהתקשורת היא מומחית אג'נדה, היא ממסדית, והיא איפשהו פועלת לפי הוראות והנחיות. ואנשים שטופי מוח, הולכים כמו כבשים. לגבי המסכות, כבר דווח על ידי משרד הבריאות העולמי בעצמו, שהן אינן יעילות. אני רוצה להזכיר שיש כמעט 200 מדינות, 194 מדינות בעולם, וכמעט 200 מדינות, מתוך ה-200 מדינות, 20 מדינות תוכפות מסכות וישראל ביניהם,
ומהמדינות הבודדות, הייתי אומר. ויש לי פה שאלה, השאלה היא למה אם משרד הבריאות העולמי, הוא נותן את ההוראות למשרד הבריאות, מדוע הפה שעשה הוא לא הפה שהתיר, מדוע כאן אנחנו צריכים לאכוף יותר ולהיות חכמים יותר ממקומות אחרים שהצליחו באמת להתגבר על התופעה, שלא כמו בישראל שצועדת לכיוון סגר שני, אבל יש מדינות שהצליחו להתגבר על זה והצליחו למנוע סגר, שלא כמו מדינת ישראל. האכיפה נעשית יותר ויותר אגרסיבית, יותר ויותר תקיפה, יותר ויותר שירותית ונוקשה, כפייתית וכוחנית, ומובילה, הייתי אומר אפילו יותר מזה, מתסכלת, כי היא סלקטיבית ולא מוסרית. היא כזו שהרבה פעמים רואים שהיא מופנית כלפי אחד ולא כלפי השני. גם כשישנם אנשים בסביבה בלי מסכה, אבל אם אתה עם כיפה על הראש ואין לך מסכה, אז אתה בצרות. זה נורא מתסכל, וייתכן מאוד ש, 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 שגם ההוראה, גם התסכול הזה, והפחדה המיותרת של הציבור, היא גורמת למה היא גורמת בעצם? היא גורמת למחלוקות פנימיות, אנשים, יש פה עידוד להלשנה, פלגנות, מחלוקת, והיא בעצם גורמת להפרדה לשתי קבוצות. השיטה של ההפחדה היא שיטה. מצד אחד תיווצר קבוצה של כבשים שהולכים, מה שנקרא, בתום לב אחרי כל ההנחיות, כנועים, ומצד שני, ואז הם מקבלים את כל ההוראות ומונחים על פי השלטון לאן שהשלטון מוביל אותם, אם זה לדיקטטורה דיגיטלית ואם זה להינדוס מחדש של האנושות וכו', והוא לדילול האוכלוסייה. מצד שני יש את המתקוממים. המתקוממים הללו, ברגע שהם מתחילים להתקומם, אז שתי הדרכים הללו בסופו של דבר מובילים לאותו מקום. הם משחקים לידיים של הקבל. כי גם מי שמתקומם בסופו של דבר וקם ומתחיל להפגין, אז כפי שאמרתי, מלכלכים להם את ההפגנות. ובכך יוצרים גם כן לדיגיטימציה וצידוק להפעיל יותר כוח. אז הכנועים מובלים לכיוון דיקטטורה ודילול, והמתקוממים מעוררים הפגנות, שזרועות הביטחון יודעים איך ללכלך אותם ולהצדיק את ההשתמשות בכוח וכפייה, ובסופו של דבר להוביל לשלטון צבאי בכל מקרה, או דיקטטורי בכל מקרה. זוהי שיטת הפרד ומשול של רומא, ואנחנו צריכים להיות מודעים לה, אנחנו יהודים חכמים, צריכים להשתמש בחוכמתנו, כדי להבין איך לפעול, זה פסיכולוגיה של ההמונים, הם משתמשים בפסיכולוגיה של ההמונים. כמו שמפרידים את הקום מהחלה, ויש דרכים איך לעשות בוירר ולברור דבר מתוך דבר, זה מה שהם עושים, בוררים את האנשים, את הכבשים, מהמורדים למיניהם, ובסופו של דבר מסמנים אותם, וגם ברגע שהקונספירטורים מחליטים להוציא אל השטח ולהתחיל להפגין כנגד השלטון, כי סבורים שהם בעצם הריבון, אז כפי שאמרתי, זאת לא שיטה נכונה לאנשי אמונה. הרבה פעמים צריך להבין שייתכן מאוד, כפי שקורה בארצות הברית, גם הצד השני בארצות הברית, גם המתקוממים, הם למעשה ממומנים על ידי צורוס, כדי ליצור אנרכיה ולהוביל בעצם לסדר עולמי, ליותר כוחניות וליותר שיטור וליותר כפייה ויותר צידוק, גם מוסרי, למה כביכול להשתמש בכוח או באכיפה וליצור יותר דיקטטורה. אז אנחנו לא צריכים לחכות את אמריקה, אנחנו לא גויים, אנחנו יהודים. צריכים בחוכמתנו להבין שאנחנו לא פונים אל השלטון לשנות, אנחנו יודעים שהשלטון מסונדל, אנחנו יודעים שיש גורמים חזקים מהשלטון בישראל, בעולם, שהם אלה שמנחים את השלטון בישראל ומסנדלים אותו,
ומשתמשים בו ככלי בצורה לא מוסרית כדי לפגוע באזרחים. אז הקונספירטורים שרק מפחידים, כפי שאמרתי, הם מותירים את רמת הפחד גבוהה ללא פתרונות, דבר שמשחק ישר לידיים של הקבל. אסור לעשות את זה. אם יש לכם פתרונות, אז בכבוד, אז אני אומר עוד פעם, זה לכוון לאמונה, לכוון לציפייה לישועה, להבין את המהלכים האסטרטגיים של האלוקיים, ובשביל זה גם כן צריך באמת קצת שכל של תורה וקצת דעת תורה, כדי לדעת מתוך הכתבים שלנו את רוח התקופה, ובעצם להבין שאנחנו עומדים לקראת גאולה. נכון שזה מפגש, המפגש האחרון עם המלאק, ושזה המפגש עם הרייך הרביעי, ואנחנו, ותהיה פה, יהיו פה מהלכים, ולא אומר שדברים יהיו קלים, אבל ברגע שעם ישראל יודע, ואנחנו מהירים אותו, והוא יודע שזה עת צרה, אז אנחנו צריכים לקחת את זה לכיוון, יש לנו מה לעשות, שהגאולה תהיה ברחמים, לבטל גזרות, כדי שעם ישראל יקים את כל צעקה, ותה שבעתם אל אלוקים, כי מה שהיה הוא שיהיה, יהיה אשר יהיה, חותמו של הקדוש ברוך הוא, מה שהיה הוא שיהיה, ולמעשה כשבמצרים ותה שבעתם אל אלוקים, כשהם זעקו, אז הקדוש ברוך הוא שומע אותם ומציל אותם, ולכן חזם משתמשים במושג הזה, עת צרה היא ליעקב, כי אם באמת היא עת צרה ליעקב, ויעקב מבין שהוא בצרה, אז ממנה יבשע, כי אז הוא בעצם יקים את הצעקה המתאימה, וימתק את הדינים, ובסופו של דבר ישנה את ה... את ה... בכל מקרה הגאולה תבוא, השאלה אם היא תבוא ברחמים, או תבוא במידת הדין, אנחנו, יש לנו תפקיד, להוביל את האנושות ולהציל אותה מידי כוחות הרשת, כל האנושות כולה, לא רק את עם ישראל, אבל זה התפקיד המרכזי של עם ישראל, והוא זה שצריך להוביל את האנושות כולה לגאולה. הנה חושך יחסי ארץ וערפל לאומים, אומר הנביא ישעיה, ועלייך יזרח השם וכבודו עלייך יראה, והלכו גויים לאורך ומלאכים לנוגע זרחך, כי אנחנו בעצם אלה שכפי שאמרתי חתומים חוזה עם בורא עולם, והקשר של האנושות עם האלוקות היא רק דרכנו, רק דרך עם ישראל, רק דרך מעמד הר סיני. ואנחנו, אם נתעורר אל התפקיד החשוב שלנו, ונביא שאנחנו Central of Gravity, מרכז הכוח, מרכז הכבידה של, של, של הרוחני, ובנו הדברים תלויים, אם נחבר את האנושות אל האלוקות, ונבצע את המשימה של להיות אור לגויים, ושל בכלל לחבר את, ה, את, ה, את היהודים שלנו אל המשימה שלהם, של ממלכת כהנים וגוי קדוש, אז באמת כי ביתי בתפילה יקרה לכל העמים. ואז באמת אנחנו, נכון יהר בית השם, נישא בערים ונכון מגבעות ונערו אליו כל הגויים. אבל צריך קודם כל למלא את הארץ דעה את השם. לדעת זה להתחבר. כך אומרים חז"ל, ואדם ידע את חווה אשתו, ספר בראשית, לדע, הוא התחבר אליה, אז הוא ידע אותה. אנחנו, לדעת את השם, זה להתחבר אליו. ועם ישראל, אתה הורית לדעת כי השם הוא אלוקים. כך כתוב במעמד הר סיני, השם הודיע לנו אותו, כי אנחנו התוודענו אליו במעמד הר סיני, והתחברנו אליו. לנו כוח החיבור, ואנחנו יכולים לחבר את האנושות כולה לבורא עולם. אז אנו לא הריבון. הריבון זה הקדוש ברוך הוא. צריך לכוון את ה... את ה, את ה, מה שמכונה קונספירטורים, בטעות, שאמרתי, אנשי אמת שחושפים את האמת, גם החילונים, הלא דתיים, להבין שגם הם צריכים להתחבר, וגם הם צריכים להבין שיש פתרון. זה לא בעיה בלי פתרון. היא קיימת. אין לנו מי להישען, אלא להבינו שבשמיים זה לא ברירת מחדל. זה לכתחילה. באמת ככה היינו צריכים להישען על בורא עולם ולא על בני אדם. אל תפתחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה, תצא רוחו, ישוב לאדמתו, ביום ההוא ידעו שונותיו. אנחנו לא נוצרים, לא נשענים על בני אדם, לא עובדי אלילים, לא עובדי אדם, אנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא, ואנחנו עבדיו, עבדי הם ולא עבדים לעבדים. אז כפי שאמרתי, המטרה היא להוביל בסופו של דבר, להרמת המודעות, לעורר, ואז להתמיר, להאיר, להמיר פחדים באמונה וביטחון בהשם, לעורר להצרות תפילה, להתעוררות, להבין את הצרה ליעקב,
וממנה להיוושע. אני אומר שאנחנו עושים את הדברים שאנחנו עושים כלפי העם כדי לעורר אותם, כלפי אלוקים כדי לבטל גזרות, ולא כלפי מדינת ישראל שתשנה חוקים, כי היא לא מסוגלת, היא מסונדלת. אגב, לא כדאי להתפתות גם לאנשים ש... גם לחברי כנסת כאלה ואחרים מישראל ביתנו, אתם יכולים לראות שגם הם בעצמם תומכים בחיסונים בכפייה, דבר שהוא לא נכון. וגם חברי ש"ס תומכים, מנסים להעביר חוק כזה, וזה לא נכון, זה פגיעה בציבורים שלנו. כי בסופו של דבר, חיסונים הם לא הוכחו כדבר נכון, יש בהם הרבה בעיות, אני אדבר על זה, אבל אם יש אנשים שהתפקחו ומבינים שחיסונים הם דבר בעייתי, בעיקר בדור שלנו, ובעיקר אם כשיש כוונת זדון, אז מעבירים חוק, חיסונים בכפייה, ואם לא, אז הם לא יוכלו לקבל קצבת ילדים, אז בעצם אותם מנהיגי ש"ס או פוגעים בציבורים שלהם. יש פה איזושהי התמקדות גם כן בחברה החרדית מחד, וגם זאת גזירת שמיים, צריך לדעת את זה. אבל ההתמקדות הזאת היא זו שמקיצה את הקץ, היא מובילה בסופו של דבר את הקץ של מדינת ישראל, כי בסופו של דבר היא מובילה ודוחפת בגב את המלחמה עם איראן, עם איראן. הקדוש ברוך הוא לא ייתן לזה לקרוא, שימשיכו לסמן את החרדים. כי בסופו של דבר מה שיקרה, כדי להשיח את דעתה מפגיעה בעולם החרדי, תפרוץ פה מלחמה. מה גם שתוכנית המאה של טראמפ גם כן מקרבת את הקץ ומקיצה את הקץ לכיוון מלחמה. מה? ההתמקדות בחברה החרדית מחד, אמנם גזירת שמיים כדי שאנחנו נתעורר, כי הקדוש ברוך הוא מנסה לעורר את החרדים שלו, את היהודים המאמינים שלו, שיעוררו את הגאולה, שיביאו את הגאולה בעצמם, על ידי התעוררות והתחברות, וכפי שאמרתי, יצרה ליעקב מנה יבשע. אבל מאידך, זה גם איפשהו, התפקיד שלהם זה לחבר את כל עם ישראל, התפקיד שלהם זה לחבר את כל, לחבר את, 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 את האנושות כולה בסופו של דבר לקדוש ברוך הוא. אז לכן זה מתחיל פה. אני לא אומר שזה אלה הכוונות של הנחש, לא זאת הכוונה של הנחש, הוא מתכוון להקיש, אבל לקדוש ברוך הוא יש כוונות אחרות. הוא מתכוון לעורר אותנו, ודווקא אותנו אנחנו החרדים, כדי שאנחנו נתעורר לבצע את המשימה שמוטלת עלינו משמיים, לחבר את האנושות, לחבר את עם ישראל, לחבר את בניו של הקדוש ברוך הוא, אהוביו של הקדוש ברוך הוא, אליו, ולעורר את כל עם ישראל מתוך הצרה, את צרה אל יעקב מן היבשע. על מקדח הרדיפה הזאת מקיצה את הקץ של מדינת ישראל. כי הם לא עושים את זה מתוך הכוונות הטובות, איפשהו הניסיון ליצור מזרח תיכון חדש, והניסיון איפשהו לרדוף דווקא את החרדים, ולנסות להפוך אותם ולסגור אותם גם באלעד וגם בבני ברק, ולהפוך את בני ברק לבירת הקורונה, לבצע שם כמה שיותר בדיקות מדביקות, ובצורה סלקטיבית איפשהו לא מודעת, הציבור הזה הוא פשוט תמים והולך אחרי השלטון בעיוורון מתוך אמונה שבאמת השלטון דואג לו. היא מקיצה את הקץ ואת זכותה של מדינת ישראל להתקיים. צריך להבין שהמלחמה עם איראן מתקרבת והולכת, וגם הסחר בארץ הקודש, באדמות קדושות, עם תוכנית המאה של טראמפ, גם היא מקיצה את הקץ. צריך להבין שהיא לא תורמת לאף אחד שום דבר, כי בסופו של דבר הערבים יתקוממו, וכאן יעופו טילים מכל הכיוונים לכל הכיוונים, וגם קדוש ברוך הוא מתקומם, שהם סוחרים בארץ הקודש ונותנים למי את האדמות הקדושות הללו, שפה דרכו עבדיו, נביאיו,
צבאותיו של הקדוש ברוך הוא, וזאת ארץ ההבטחה, ארץ הנבואה, שניתן לעם הנבואה. אני צריך לדעת שבתוכנית המאה של טראמפ, גם קבר יוסף לא נמצא בתוך התוכנית, החלקים שישארו לעם ישראל, ולא קבר רחל, וגם לא מערת המכפלה, ובכלל החלקים הללו שניתנים לגוי נוכרי, חלקים מארץ ישראל, אינם לרוחו של הקדוש ברוך הוא. אני כבר לא מדבר על המפות הכלכלית גם של איראן וגם שלנו שהולכת ומתקרבת, מקיצה את הקץ עלינו ומובילה בסופו של דבר לקונפליקט ולמלחמה. אז כפי שאמרתי, כולם שמים לב לעניין הזה שמתמקדים בחרדים, כולם רואים איך שסוגרים באי צדק את אלעד, ומצד שני הפאבים פתוחים בכל מקום אחר, רואים את האכיפה הלא שוויונית שמקוממת, איך סוגרים בית הכנסת ונותנים כנס לבית כנסת עשה 5,000 ש"ח במידה ו3 אנשים בלי מסכות, וגם אותם 3 אנשים יקבלו קנס של 500 ש"ח, וגם סוגרים את בית הכנסת ל-30 יום כעונש. כשאם מסתכלים על מה קורה בכנסת עצמה, רואים את כולם שם בלי מסכות, כמעט כולם בלי מסכות, כל המנהיגים למיניהם שאכפו חוקים, חוקי נירנברג הייתי אומר, על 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 תורת ישראל או על היהדות עצמה. הגבלה הלא צודקת הזאת של 50 איש בבית כנסת, וצריך לחלק את המניינים, וחלקם מתפעלים בחוץ, וחלקם מתפעלים בפנים, באולמות זה כבר 250 איש, אבל בית כנסת זה רק 50 איש. בית כנסת הוא אולם גדול, פנים הוא גדול יותר מאולם, וגם אז הגבלה היא 50 איש, באי צדק ובצורה לא מידתית. ויותר מזה, הסיפורים הם לא אחד ולא שניים של קבוצות חרדיות שרואים מנגד אנשים חילוניים שלא מסתובבים עם מסכות, אבל השוטרים אוכפים את החוק דווקא כלפי אותם חרדים שנמצאים ממש בקרבת מקום, ורואים את האיפה ואיפה ומבינים ומתקוממים. הניסיון לקומם את החרדים לא יצלח, כי החרדים לא מתקוממים, הם מצפים לישועת השם. השם מלחם לכם, אתם תחת ראשון. אבל אנחנו צריכים לפנות לקדוש ברוך הוא. אין לנו מלחמות עם אף אחד. אנחנו לא באים חלילה ליצור מלחמת אחים או מחלוקת עם אף אחד. אנחנו מבינים שיש פה גזירת שמיים, שהקדוש ברוך רוצה מאיתנו משהו, ואנחנו צריכים להבין את המסר שלו. וזה המסר, תתעוררו יהודים, אתם צריכים להרים את העיניים לשמיים, לדעת שזה יצרה, לחזור בתשובה, להחזיר את את האחים שלנו בתשובה, כי זה כבודו של הקדוש ברוך הוא, להתחבר ולחבר ולהציל את העולם. וזה תלוי בנו. אז נכון שאותם שליחים עושים את זה עם כוונת זדון, אבל צריך לדעת בסופו של דבר גם הקדוש ברוך הוא יש לו כוונות משלו, והוא מנסה להכווין את הדברים אלינו כדי שאנחנו נבין את המסרים האלוקיים כפי שאנחנו מסוגלים להבין אותם, אם נתעורר טיפה. אז קודם כל, כן, אני רוצה לומר לגבי, אני קיבלתי עדויות של אנשים שטענו שבדיקת הקורונה באמצעות מטושים היא לא בדיוק בדיקה לא פולשנית. אישה מעידה שהבדיקה הייתה בעומק והתחושה כמעט מגיעים לתוך המוח, כך היא מתארת את זה. בדיקה נוראה, מלווה בתחושת צריבה, עם הרבה חששות. היא שואלת, רגע, מה, אולי ניסו להכניס משהו? אולי ניסו דווקא ליצור או לזהם? או זה, רגע, מאיפה המטושים האלה מגיעים? אלה שאלות ש... רגע, זה מגיע מסין? מי זה? נטלי נרכשה על ידי מי? על ידי הסינים? מאיפה מגיעים המוצרים? אלה שאלות ששואלים אנשים שעברו בדיקות ומתחילים לשאול שאלות. וייתכן מאוד שהבדיקות מדביקות. ייתכן מאוד למה צריך, הרי אם יודעים שהבדיקות הן מבחינת האמינות שלהן
אמינות אפסית. אז, והן בודקות קורונה ולא בודקות את ה-X שאנחנו מדברים עליו. הן בודקות את הדבר הלא נכון. קורונה אפשר לפתור בקלות על ידי ויטמין C, וזה בכלל לא, לא מה שאמורים לבדוק, אמורים לבדוק משהו אחר. אז מדוע ממשיכים את הבדיקות האלה ובדיקות עומק? ומדוע אחרי שהצמרת של משרד הבריאות יודעת את זה, ממשיכה הלאה? הם בדיקות כל כך לא... איש אחר שמתקשר ומספר מאשדוד שהוא הלך לבדיקת קורונה, אבל מכיוון שהתור היה מאוד ארוך, אז הוא החליט לחזור הביתה ולא להיבדק. אבל הוא קיבל, נשלחה לו הודעה הביתה, שהוא חיובי. מעניין מאוד איך הדברים האלה נעשים. ואגב, מדובר באדם שהוא מוכר בציבור החרדי. אז הבדיקה היא מתוארת כנוראית, פולשנית, מבחינתנו איננה אמינה. אנחנו רואים כוונת זדון פה, ואני אומר שייתכן שמטרתה היא החדרה של איזשהו דבר, או איזשהו זיון, או איזשהו משהו, כי אם באמת מתכוונים כן לבצע דילול אוכלוסין, כפי שאנחנו רואים שאנשים מצהירים מעל הבמה, כמו ביל גייטס, הוא מצהיר על כך, אנחנו רואים שמדינת ישראל משתפת פעולה עם ה-HWO, אז אנחנו מבינים שההוראות שניתנות מחוץ למדינת ישראל, מה-HWO, שזה בעצם האום עם האג'נדה 21 והאג'נדה 2030, וכל מה שקורה בעולם מסביב, אם אנחנו מקבלים הוראות מהם, מבחוץ, ואנחנו אוכפים אותם פה בתוך ישראל, אז בוודאי שאנחנו, יש לנו סיבה טובה לחשוש שהן פוגעניות ולא נועדו... נועדו לטובת האזרחים. אני אישית ממליץ לא להשתתף בקטנות החינמיות של משרד החינוך. משרד החינוך לא הוכיח את עצמו כמחנך את עם ישראל לזהות יהודית. אנחנו מכירים את הפרויקטים השונים של משרד החינוך, כמו ספריית פיג'אמה עם 10 מיליון ספרונים שמחולקים פה בארץ, כל מטרתם היא בעצם להתייחס בצורה מבזה ובצורה, בגובה העיניים מה שנקרא, לדמויות בתנך, בצורה לא מכבדת הייתי אומר, וכך מחנכים את הדור הבא. יש פה איזושהי תחושה שהקרן ישראל החדשה, שאנחנו יודעים מה הן כוונותיה, ומאמנת על ידי צורוס שהוא בהחלט נחשב לאדם אנטישמי, והיא בעצם פועלת בתוך משרד החינוך, או מממנת כל מיני פרויקטים בתוך משרד החינוך, ולכן משרד החינוך לא אמור להיות נאמן על יהודי אמיתי, בטח לא הפרויקטים שלהם. לא מבחינת התכנים שמנסים להוביל למזרח תיכון חדש, ולביטולה של דת ישראל, או להמעטת ערכה בשלבים, כפי שאנחנו רואים מתוך הספרים, וגם לא משרד הבריאות שמקבל הוראות ממשרד הבריאות העולמי, HWO, ואנחנו יודעים מי עומד שם, זה ביל גייטס, עם כל ההצהרות שלו, שהוא מצהיר שהוא תורם 10 מיליארד דולר כדי לממן וקסין ולייצר וקסין, שמטרתו היא המעטת הילודה, ולפחות ב-15% כדי לדלל את אוכלוסיית העולם. כשהוא אומר את זה על הבמה, אנחנו מאמינים לו, ומכיוון שאנחנו מאמינים לו, אז אנחנו מבינים מי זה בעצם משרד הבריאות העולמי, ומה האג'נדה שלו. וכשביל גייטס ממנה את הראש ה-HWO, את אותו אתיופי, שלא הוכיח את עצמו במדינתו, וגרם לתמותה של כמעט 2.5 מיליון אנשים במדינתו, עקב מגפה שהוא לא השתלט עליה, אז אנחנו יכולים להבין שאדם שהיה מעורב בפלילים, שהוא לא אדם ראוי, ואין אין, אין, אין כוונת ה-HWO, משרד הבריאות העולמי, כוונה חיובית. אנחנו גם רואים את הסמלים במפגשים של משרד הבריאות העולמי, של האל ההודי, שיבה, שהוא אל ההרס, שמופיע שם על השולחנות שלהם במפגשים, יחד עם כל הסינים שלא מבינים כלל וכלל בבריאות ורק בכלכלה, ומטרתם היא שינוי כלכלת העולם באמצעות יצירת האגדה האורבנית הזאת, קורונה. אני רוצה לומר שהעידן החדש, כן, שאנחנו נמצאים בו,
יש, חשוב להבין את האסטרטגיה, יש פה פסיכולוגיה של ההמונים. וזה פועל כך, תזה, אנטי תזה וניו תזה. זאת אומרת, שיטת הפעולה היא העצמת קונפליקטים בין א' לב'. ואז קידומה של דרך פעולה שלישית, ג' נבחרת. זה סדר עולמי חדש. אז יצירת הקונפליקטים, יש לה, זה לא רק ימין ושמאל, זה לא רק יצירת קונפליקטים בין רפובליקנים לדמוקרטים, אלא פשוט מאוד, על ידי יצירת צייתנות וקנייה מצד אחד, על ידי הפחדה, גורם ההפחדה, אפשר לברר את שני הצדדים. צד כנוע, מפוחד, צייתן, מאבד ביטחון, מולך שולל, וצד, עם שטיפת מוח, וצד שני, שמרגן מרידה, מאבקים, הפגנות, ובשיטת הפרד ומשול, מפרידים בין, יוצרים גם קונפליקטים בין האוכלוסייה הזאת, ואפילו גם הלשנות, ואפילו סנאות, ואפילו מחלוקות, ובאמצעות פסיכולוגיה של, של ההמונים, איפשהו, מה שהם ייצרו, הם ייצרו אותם מורדים, מפגינים, שאפשר ללכלך להם את ההפגנה, כפי שאמרתי, הם יצדיקו בסופו של דבר את אותו דבר, את הטיפול האגרסיבי ואת ההתמקדות באכיפה אלימה, כפייתית שתוביל את השלטון לשלטון צבאי, ובסופו של דבר, בכל מקרה, מה שהם מנסים לעשות זה, יש כאן כמה מוטיבים. ברגע שהציבור מתחיל לחשוד, מנסים לבלבל עם מסרים הפוכים. והפוך על הפוך. כי הבלבול, זה הטעיה. כי אדם מתחיל להיות מבולבל, והרבה אנשים מבולבלים בדור שלנו, מכל מה שקורה פה, עם המון המון מסרים ששוטפים אותנו, ועם המון מסרים הפוכים, והפוך על הפוך. אז ברגע שיש בלבול, אנשים נוטים לומר רגע סטופ, וללכת עם המיינסטרים, עם שטיפת המוח, כמו כבשים. עוד שיטה. אבל מעבר לזה, הפחדה מבחינה אמוציונלית, זה מבחינה אינטלקטואלית, מבחינה אמוציונלית, הפחדה, מבחינה רגשית, מפחידים, אז כאן זה יוצר שיתוק. חלק מהאנשים היו מבועלים ומפוחדים לפעול, וחלק מהאנשים יוצאו אותם מהכלים, יתחילו לפעול יתר פעולה, ואז בסופו של דבר, מה כן צריך לעשות? כפי שאמרתי, לא צריך לפעול כנגד השלטון, או, אנחנו צריכים לדעת שאנחנו עובדים מול הקדוש ברוך הוא, שאנחנו עובדים מול עם הקודש, שאנחנו מגנים על ארץ הקודש ועל עם הקודש ועל החיבור עם הקדוש ברוך הוא, ומנסים לכל שינוי, לכל שינוי עולמי והצלת האנושות כולה, כי אנחנו, כי הבשורה של התנ"ך היא לא בשורה, היא לא בשורה לאומנית, אנחנו לא פשיסטים לאומנים, אנחנו מאמינים בבשורה אוניברסלית, התנ"ך מדבר על כי ביתי בית תפילה יקרא לכל העמים, גם ישראל הוא ממלכת כהנים וגוי קדוש, כי הוא הכהן שמחבר את כל הלאומים לבורא עולם, כמו שהכהן בבית המקדש מחבר את עם ישראל, באמצעות הקורבן, לקדוש ברוך הוא. הוא ממלכת כהנים וגוי קדוש, וזה התפקיד של כלל ישראל, של עם ישראל. לגבי חיסונים, רוצה לומר שבחיסונים אנחנו רואים כל מיני דברים לא הכי סימפטיים. אנחנו רואים שמערבבים שם דברים, מערבבים שם דברים שהם אינם ראויים. אז צריך לדעת, אולי נדבר על זה יותר מאוחר, אם אני רוצה לדבר על יותר, בוא נדבר יותר קודם כל על פסיכולוגיה של ההמונים. הציבור התחיל לחשוד ולערער על נאמנות השלטון. האם השלטון באמת פועל לטובתנו? האם השלטון פועל עם איזשהו אינטרס אחר? וברגע שהציבור מתחיל כבר לחשוד, אז מבחינה מחשבתית מבלבלים את דעת הציבור עם מסרים הפוכים, אפילו כך מתעתעים בו ומחלשים, מכניעים אותו. אני רוצה לומר לכם שבוודאי, בוודאי שישנם אנשים שיושבים ועושים אנליזה, ואפילו יומיומית, ובודקים את המצב בשטח, איפשהו שם בממשלת הצללים, ומנתחים עם ידע בפסיכולוגיה של ההמונים, כיצד להמשיך ולהוסיף, לנהוג ולהוביל את העדר. אז גם מבחינה מחשבתית, וגם מבחינה רגשית, כפי שאמרתי, יודע הפחדה,
מוסיפים לבצע הפחדה להגביר חששות מפני האסון המתקרב, אמירות כמו גל שני, אולי שלישי, אולי קץ האנושות, כמו שאומר נתניהו. ישנה התרופפות משמעתית, אז אולי צריך להגביר את האכיפה, כמו שאומר נתניהו. תדעו לכם, גל שני אז הרבה אנשים ימותו. הגל השני יהיה עוצמתי הרבה יותר, הרבה אנשים ידבקו, הדבקה כפולה. ואז כמובן גם תוסיפו לזה לבישת מסכה, שזה סתימת פיות, ריחוק בין אנשים, הקשר בין אנשים עצמם, בינם לבינם הולך, הוא לא קשר ישיר. למעשה, חוסר, כשלובשים את המסכות, אז אנשים עם חוסר חמצן, מה שזה גורם, זה מעבר לזה שזה בעצם גורם למרקם בקטריאלי, ואנשים, את מה שהם פולטים, הם גם נושמים עם ה-CO2, ובסופו של דבר זה יוצר, זה גורם הדבקה יותר גדול. מעבר לזה, זה גורם לפיברומלגיה, לחולשה בשרירים, חוסר חמצן. כפי שאמרתי, יש בזה גם אלמנטים של ריחוק מבחינה פסיכולוגית, לא רואים את הפנים מי שמדברים, לבישת מסכה זה תחושה של סתימת פיות, הכנעה מורלית, פגיעה במורל הציבור. בעבר היו שמים מסכות לעבדים כדי להכניע אותם, כדי, וזה בסופו של דבר גם כן סוג של פגיעה בבריאות הציבור. אני יודע שאנשים סבורים שאולי כאן זה מונע הדבקה, אבל שימו לב, הדבקה פה היא באמת, למעשה, כפי שאמרתי, קורונה זה לא יותר מאשר שפעת, ואנחנו לא באמת, זה מצד הקורונה כשלעצמה, ואותו X עצמו זה לא הוכח שבעצם זה עובר, עדיין לא נחקר אפילו כדי לוודא שבאמת זה עובר או נשמר על ידי המסכה. כשיסיימו בכלל לחקור מה זה ולהבין, וזה גם מבחינת אחוזים, זה, אין איזה את כושר ההדבקה הנדרש, לכן הם בחרו בקורונה כדי להשלים את האגדה האורבנית הזאת. על מבחינה מעשית, כפי שאמרתי, מבחינה מחשבתית מבלבלים ומסרים הפוכים ומתעתעים בדעת הציבור, כי אנשים התחילו להבין מה קורה פה ולחשוד בשלטון, אז ככה שאולי הוא לא נאמן, הוא לא באמת מחפש את טובת הציבור, כי הוא מקבל מסרים או הוראות מבחוץ. אז כדי להחליש אותו ולגרום לקנייה, אז אמרתי שיש פה גם שטיפת מוח של המיינסטרים, גם פייק ניוז, אבל גם מסרים סותרים שיוצרים תחושה של התקוממות, ואז יש גם הפרדה, כפי שאמרתי, בין כבשים למורדים. אבל מעבר לזה, מבחינה רגשית, שאמרתי, מוסיפים לבצע את ההפחדה, להגביר חששות מפני אסון הקרב, כמו אמירות גל שני, אולי שלישי, אולי קץ האנושות, אולי ישנה התרופפות משמעתית, וצריך להגביר אכיפה, הרבה אנשים ימותו, הגל השני עוצמתי הרבה יותר, הדבקה תהיה כפולה, וכפי שאמרתי, חוסר חמצן, ולבישת המסכות היא תחושה של סתימת פיות, הכנעה מורלית, פגיעה במורל הציבור ופגיעה בבריאות הציבור, וחוסר תקשורת בין אנושי. מבחינה מעשית, אנחנו רואים גם איפה שהם חוקים שאנחנו מזועזעים לראות אותם, במסגרת חוקי החירום נגזרים גזרות שלא, שאפילו במלחמת הכיפורים ראינו שמדינת ישראל הייתה ממש ממש במצב חירום ביטחוני, ושם החליטו לקבוע 11 חוקי חירום. אנחנו כאן לתקופת הקורונה נקבעו כמעט 70 ואולי אפילו 90 חוקי חירום. חלקם נראים ממש ממש פגיעה בפרטיות הציבור ובזכויות הציבור, והדברים כמו למשל בידוד כפוי, כנסות, איומים, עידוד הלשנות באמצעות פרסומות, אכיפה מפלה ומעוררת קונפליקטים מוסריים, אכיפה מוגזמת וכוחנית יותר ויותר, למרות שהשטח נראה שונה לחלוטין ונראה שפסק הגל ואיננו מצדיק את הפעולות מהסוג הזה.
חקיקה שמפקירה את זכויות הפרט, כפי שאמרתי, ואת זכויות האדם, בעקבות טענת חירום, שהיא נראית כטענת סרק לציבור, ואכן כן, כך היא, באמת, אלא זה נראה כאילו שזה צועק לתיקון דיקטטורה, ויותר הדברים, הסיבות, הן סיבות אחרות לחלוטין, הן תואמות יותר את השקפת העולם שנכתבה באג'נדה 21, אג'נדה 2030 של האום, היא נראית תואמת את השקפת העולם של ממשלת הצללים העולמית ושל נאסא בעמוד 93 במסמך שלהם שהכריז מלחמה על האנושות. ניפוח הנתונים, נתונים בתקשורת באופן שמונחה אג'נדה, על מנת ליצור את אשליית החירום הזאת של האפידמיה לצורך הפלת המשק וגרימת נזקים כלכליים לציבור. גרימת תסכול על ידי אכיפה מפלה כלפי אחד ולא כלפי השני, יותר כנגד החרדים, כפי שכולם שמו לב לזה כבר. כפי שאמרתי, מדובר בגזירת שמיים מצד אחד, כדי לעורר אותנו החרדים לחבר את עם ישראל ולבצע את המשימה האלוקית שאנחנו אמורים לבצע, אבל בוודאי לא לזה הם מתכוונים. כוונות הן כוונות אחרות, הן כוונות ליצור ממזרח תיכון חדש, הן דילולי אוכלוסייה, ויותר ופחות לדאוג לחרדים, ויותר אולי אפילו לשבור את רוחם, הייתי אומר. ניסיון לקומם אזרחים לצורך אנרכיה, כפי שאנחנו רואים בארצות הברית, אנשים קמים ומתקוממים, ואיפשהו בארצות הברית זה כבר נראה כמעט מובל למרשל לא, לאט לאט בשלבים. אבל כאן זה לא כל כך הולך להם עם החרדים, כי החרדים שותקים, וכי קשה מאוד להוציא אותם מהכלים, וזה דבר נכון שצריך להיות, אבל הם צריכים להיות מודעים, ולהתעורר לצרה ולפעל הקדוש ברוך הוא ואו למשלת ישראל. לנטוש את עגל הזהב, ואלוהי מסיכה לא תעשו נימדי. וכפי שאני תמיד אומר, הזכר של הסתרה אחר, כפי של רבי שמעון בר יוחאי אומר, זה העגל, והמסיכה זה הנקבה של הסתרה אחר. המטרה, למעשה כל החוקים הללו, כל הניפוח התקשורתי, המטרה שלו היא לקבוע שעת חירום מדומה, ואז לקבל לגיטימציה לחוקק חוקים של שעת חירום, שפוגעים בזכויות הציבור, ומובילים לאט לאט לדיקטטורה. אני, עם כל מה שאני אומר כאן כרגע, לא, אין בכוונתי להפחיד את הציבור, כוונתי להציג את האמת ולהעמיד את האנשים מול האמת שמצריכה אותם לשקול את צעדיהם, והם חייבים לעמוד מול האמת. אין טוב מהאמת, הדבר הראשון, צריך להתעורר אל האמת. וכשמתעוררים אל האמת, אז צריך לעשות עם זה משהו. ולעשות עם זה משהו, יהודים יקרים, לכולכם יש נשמות. והנשמות שלכם, אני לא צריך להסביר יותר מדי. צריכות להתעורר לבד לבורא עולם, להתחבר, כי אבא שבשמיים מחכה לנו. הוא מחכה לכולנו להתעורר ולהבין את המהלכים, שהגאולה קרובה, שמקיץ הקץ, ואם אנחנו לא מבינים את זה, אז הרשע יאמר לנו שמקיץ הקץ, ומה צריך לעשות? להתכונן. להתכונן לעולם החדש, להתכונן להתחבר לבורא עולם. בנו תלויה הגאולה אם היא תהיה ברחמים או לא. אם נתעורר בזמן, אם נחבר את עם ישראל לבורא עולם, במלא ארץ דעה את השם כמים לים מכסים, כפי שאמרתי, הדעת זה חיבור, אז יותר ויותר נשמות ינצלו. יותר ויותר נשמות יזכו לצאת מהרשת של הערב רב ולזכות להתחבר לבורא עולם ולהיגאל. ולמעשה יש כוונה מכוון בכל מה שקורה לנו, זאת אומרת, לדעת שיש השגחה פרטית והכל לטובתנו, אבל מהי הטובה הזאת שצומחת לנו מכל הגזרות הקשות הללו שהולכות ומחריפות? זה התעוררות והחיבור לבורא עולם, כי רק כך ניגאל, ובורא עולם דואג לנו. הוא רוצה להעיר אותנו, כדי שבאמת ניגאל, כדי שבאמת נהיה מחוברים. כי יש אנשים שהם מחוברים בצורה דמיונית, או לא בצורה אמיתית, או מבחינת מצוות אנשים מלומדה. ובכלל, הדברים תלויים בנו, לעורר ולחבר ולהציל את האנושות, כי לנו
הברית עם בורא עולם, וכי אתכם ידעתי מכל משפחות האדמה, אומר הקדוש ברוך הוא. והלכו גויים לאורך ומלאכים לנגה זרחך, כי הנה חושך יחסי ארץ וערפי לאומים, ועלייך יזרח השם, וכבודה עלייך ייראה, ואנחנו צריכים להוביל את האנושות לגאולה, ואנחנו מרכז הכובד, ולכן אנחנו צריכים להתעורר, כי אם עץ צרה אל יעקב, אז אנחנו נרים את העיניים לשמיים. ואם תעל שבעתם אל האלוקים, אז מה שהיה הוא שיהיה, כפי שעלתה שבעתנו אל האלוקים במצרים ונגאלנו, כך נגאל באחרית הימים, כשתעלה שבעתנו אל האלוקים, אני מקווה שזה לא יהיה מעומק הצרה. כדי שלא נצטקר, ככל שנתעורר יותר, יותר, יותר מוקדם, נסבול פחות. ככל שלא נתעורר, הצרה תלך ותגדל כדי לעורר. כי יש לה תכלית. היא לא תכלית בפני עצמה. הצרה איננה תכלית. הסבל איננו תכלית. התכלית האמיתית היא אמצעי כדי להוביל אותנו להתעוררות. וככל שנתעורר מהר יותר, נגרום לעצמנו טובה גדולה יותר, נביא את הגאולה ברחמים יותר, לכלל ישראל ולאנושות כולה. תודה רבה לכם.